היי יוגים, היום נעשה שיעור של השטנגה ויניאסה, שיעור כיפי ואקטיבי. תודה שבאתם, בואו ניפגש על המזרן. אז נשב על המזרון, על הרצפה, על המגבת, מה שיש לכם. ולמצוא את הישיבה הנוחה שלכם, נתחיל במדיטציה קצרה, רק להכניס אותנו לתרגול, לחבר לנשימה שלנו, לגוף שלנו. נתחיל ביחד בישיבה. נרכז בנשימה שלכם, איפה אתם מרגישים את זה הכי הרבה, אולי באף, בבטן, בחזה, ורק להיות מודעים, בלי חשיבות אם זה טוב, אם זה לא טוב, רק להרגיש ולראות את זה. שיש לכם גב ארוך, כתפיים אחורה, לב פתוח קדימה. נרגיש כמו כוס מים שהאוויר מתחיל מלמטה ומתמלא את כל הגוף ומתרוקן אותו דרך החוצה, כמו מים, לשפוך מים בתוך כוס להוציא. תרגיש את זה עם האוויר שלכם, עם הנשימה. לאט לאט לפתוח עיניים, ניקח את הידיים למעלה, שאיפה לחבר את האצבעות ולהפוך חזק חזק, למצוא אורך בעמוד שדרה, ונלך לצד ימין, נסתכל לצד שמאל, ניכנס לכיפוף צדדי. כמה נשימות פה, לראות אם אפשר ללכת עוד קצת עמוק. שאיפה למרכז. נשיפה להחליף צד. נסתכל לצד שני. שוב, להשתמש בנשימה שלכם, למצוא עוד אורך ולקפל עוד קצת. שאיפה למרכז, נשיפה נביא את הידיים קדימה, מנסה עם הגב ככה שיהיה כזה arching the back, כמו בתנוחת החתול, מתמתח בכל האזור הגב עליון. שאיפה לעלות, נשיפה נוריד את הידיים אחורה על הרצפה ונפתוח את הלב קדימה, הראש קצת מסתכל אחורה, לא נופל כל הדרך, קצת מסתכל על הגב, לקחת כמה נשימות פה, חזה פתוח, לב פתוח, כתפיים אחורה, נרגיש כמה מקום יש פתאום לנשום עמוק. נבוא קדימה ונחליף את הרגליים שלנו, מה שהיה קדימה יהיה מאחורה עכשיו. שאיפה לעלות עם הידיים, נשיפה נוריד את יד שמאל לברך ימין ויד ימין מאחורי הגב, יכול להישאר מאחורי הגב או לקחת את הירך השמאלי ולהסתכל אחורה כמה שאפשר, להיכנס לפיצול בישיבה. גם פה תנסו למצוא את הגב הארוך, חזה פתוח, לב פתוח. נשום עמוק תוך הפיתול, זה באמת
באמת עוזר עם המערכת העיכול. להרגיש, אתם יכולים באמת להרגיש את כל האורגנס פה הולכים אחד על השני בתוך הפיתול. שאיפה למרכז. נשיפה צד שני, יד ימין לברך שמאל, יד שמאל מאחורי הגב, או מחזיק את הירך הימין. נסתכל אחורה. עוד נשימה עמוקה. ולהשתחרר. נבוא לעמידת שש. ידיים מתחת לכתפיים, ברכיים מתחת לאגן. לפתוח את כל האצבעות, להחזיק את המזרון טוב טוב, להשתמש בכל השרירים בידיים שלכם, לא פשוט לשים את כל המשקל לתוך המפרק, אנחנו רוצים לשמור על המפרק. אז עכשיו אנחנו עושים סיבובים על הידיים, לחמם את המפרקים בידיים. לחבר את התנועה עם הנשימה שלכם. ולצד שני. ממש חשוב לעשות את החימום של המפרקים לפני שניכנס לתנוחות יותר עמוקים וקשים. אז לחמם את המפרקים בידיים. ממש חשוב. גם בתרגול האשטנגה ויניאסה שנעשה היום נהיה מלא על הידיים עם כל הצ'טורנגות. ונשמור על המפרקים בידיים. נחזור למרכז וניכנס לחתול פרה. שאיפה להסתכל למעלה, בטן למטה. לקהל את הגב כמה שאפשר, לחמם את העמוד שדרה שלנו. להסתכל למטה, נשיפה, גב לשמיים. לרחוץ בידיים וברגליים, באמת להרים את הגב כמה שאפשר. שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. אתם יכולים גם להחליט לזוז באיזה קצב שמתאים לכם. עוד כמה נשימות פה. לעבוד על הגמישות שלנו בעמוד שדרה זה ממש חשוב. נעשה קשת עם הרגל, רגל אחד, נביא את רגל ימין אחורה, להתיישר, ונרים אותו, אותה, ונלך לצד שמאל. להרים ולצד ימין, לעשות קשת עם הרגל. נחבר לנשימה. נחמם בו את השרירים ברגליים. בישבן, בבטן. ולחזור למרכז, נחליף צד. נתיישר עם רגל שמאל. שאיפה לעלות, נשיפה לצד אחד. שאיפה למרכז, נשיפה. לעשות קשת עם הרגל השנייה. הראשון שלנו היום, אז קצת לזוז פה, אולי ללכת עם הרגליים, להתנדנד עם האגן, להביא את האגן לרגליים ולקום, קצת לחמם פה את השרירים ברגליים, ולפתוח את הכתפיים גם, אולי לבוא קדימה ואחורה, על הידיים, מה שמרגיש טוב לכם היום. נבוא קדימה לפלנק ונרים את רגל שמאל לרדת. נרים את רגל ימין לרדת.
אחורה לכלב מביט מטה שוב, ולחזור לתנועה שלכם. נעשה עוד שני פעמים, לבוא קדימה לקורה, לפלנק, להרים רגל שמאל, להרים רגל ימין, אחורה לכלב מביט מטה, ותנועה. פעם אחרונה, לבוא קדימה לפלנק, רגל שמאל, רגל ימין. אחורה לפלנק וללכת עם הרגליים קדימה לידיים, לאט לאט. נחזיק מרפקים ונתנדנד ימינה ושמאלה בדנגלינג פורוורד פולד. נשתחרר בידיים קצת. נשום עמוק. אם מדי פעם אתם מוציאים איזה רעש בנשימה, זה גם ממש ממליץ. זה עוזר לגוף להשתחרר. אני בדרך כלל עושה את זה בנשיפות שלי. להשתחרר בכל הגוף, בשרירים. תוריד את כל הלחץ. ולאט לאט לעלות. ידיים למעלה, לחבר אותם. נשיפה, ידיים ללב, לסמסטיטי. ונעשה ארבע פעמים לרקוד את השמש A, ואז נעשה פעם אחד של ה-B. שאיפה לעלות ידיים למעלה, בון לבון עם הרגליים, נרגיש חזקים מהרגליים עד אצבעות בידיים. נשיפה, לבוא לרצפה, forward fold. שאיפה חצי דרך, גב ארוך. להחזיק את הנשימה, לבוא אחורה לפלנק, נשיפה, צ'טורנגה. שהמרפקים נשארו קרוב לגוף. שאיפה, up dog, נשיפה, down dog. נהיה פה לשלוש נשימות. נעביר את כל המשקל לרגליים. אם הגב לא ישר, אז לכופף קצת בברכיים וללחוץ עוד קצת בידיים למצוא את הגב הישר. זה יותר חשוב מרגליים ישרות בתנוחה הזאת. להסתכל קדימה, ללכת או לקפוץ, שאיפה גב ארוך, נשיפה, נקפל למטה, שאיפה לעלות, נשיפה ידיים ללב, סמסטיטי, שאיפה לעלות, נשיפה, forward fold, שאיפה, חצי דרך גב ארוך, נשיפה, לבוא אחורה צ'טורנגה, לעשות את הנשיפה באותו זמן שאתם יורדים. שאיפה, up dog, חזה פתוח, כתפיים רחוק מהאוזניים. נשיפה, כלב מביט מטה, שלוש נשימות. להסתכל קדימה, ללכת או לקפוץ. שאיפה חצי דרך גב ארוך, נשיפה לקפל ראש לרגליים, שאיפה לעלות, נשיפה ידיים ללב, שאיפה למעלה, נשיפה לרצפה, שאיפה חצי דרך, נשיפה צ'טורנגה, לעבור אחורה לפלנק, לרדת, מרפקים קרוב לגוף, שאיפה up dog, נשיפה down dog, שלוש נשימות. אחד. שתיים. שלוש. להסתכל קדימה, ללכת או לקפוץ. שאיפה גב ארוך. נשיפה ראש לברכיים. שאיפה לעלות. נשיפה סמסטיטי. פעם אחרונה, ברכות השמש A. שאיפה לעלות, נשיפה לרצפה, שאיפה גב ארוך, ללכת או לקפוץ, צ'טורנגה ונשיפה, שאיפה, up dog, נשיפה, down dog, שלוש נשימות. להסתכל קדימה, ללכת.
שאיפה גב ארוך, נשיפה ראש לברכיים, שאיפה לעלות כל הדרך, נשיפה ידיים ללב, נעשה ברכות השמש בי פעם אחת, שאיפה לעלות עם הידיים לרדת עם האגן לתנוחת הכיסא, לוודא שהברכיים לא עוברים את האצבעות ברגליים ושאתם לא מקהלים את הגב יותר מדי, שאפשר לשמור על הגב התחתון, קצת להכניס את הישבן למטה ואז לרדת. שאיפה להסגל על האצבעות, נשיפה forward fold uttanasana, שאיפה גב ארוך להסתכל קדימה, לרדת עם הידיים אחורה לפלנק, נשיפה צ'טורנגה, שאיפה up dog, נשיפה down dog. נרים את רגל ימין לשמיים ונביא אותה בין הידיים, אם צריכים לעזור אפשר לעזור עם הידיים, לוודא שהברך מעל העקב ולרדת עם העקב האחורי, להרגיש יציבים, שאיפה לעלות עם הידיים, לא להזיז את הרגליים, נסתכל על האצבעות, נשיפה על הרצפה צ'טורנגה, שאיפה up dog, נשיפה down dog, וניכנס לצד שני, רגל שמאל לשמיים ובין הידיים, להכין את הבסיס שלכם, ברך מעל העקב, שאיפה לעלות רק הגוף עליון, נסתכל על הידיים, שאיפה נשיפה לרצפה צ'טורנגה, שאיפה up dog, נשיפה down dog, שלוש נשימות. נסתכל קדימה, ללכת או לקפוץ, שאיפה חצי דרך גב ארוך, נשיפה ראש לברכיים, שאיפה לעלות את תנוחת הכיסא לכופף בברכיים, נשיפה סמסטיטי היא, לקחת שנייה להרגיש את החימום בגוף, לפתוח ידיים ורגליים, לסגור עיניים, לנשום עמוק, לראות אם אפשר לשלוט על הדופק שלכם, לראות אם הנשימה שלכם יכול להשפיע, לעשות את הדופק יותר לאט, יותר רגוע. זה הכוח של היוגה. זה נותן לנו חיבור באמת לשלוט על הגוף שלנו, לשלוט על הבריאות שלנו. נרגיש את כל האנרגיה שרץ בגוף שלכם. חימום בין כל השרירים, הברכות השמש באמת עובד על כל הגוף. נסגור את הרגליים לרוחב האגן, אולי קצת יותר גדול, לאגן החיצוני, לא הפנימי. ונעשה תנוחת הכיסא עם רגליים פתוחים, פתוחות. שאיפה לעלות עם הידיים, לרדת עם הישבן. ככה. ונחזיק לשלוש נשימות. לקחת שאיפה פה, נשיפה לעמוד. שאיפה לרדת, נשיפה לעמוד. נעשה chair pose squats. עוד כמה כאלה, שאיפה שיורדים, נשיפה שהרגליים ישרות. ושאיפה נפגוש בתנוחת הכיסא, ולאט לאט נשיפה לרדת עם הישבן על הרגליים, להיכנס ליוגי סקוואט. מלאסנה. אז פה ידיים בין הברכיים, ידיים ללב, לפתוח את הלב קדימה, גב ארוך. ניקח שלוש נשימות פה. אם העקבים לא על הרצפה, אפשר לשים כרית או שמיכה מתחת לעקבים שירגיש יותר נוח. וניכנס לביינד פה. לחבק
מאחורה את הרגליים. ניקח את יד ימין מבפנים לדרך ימין ונשים אותה על הרצפה. ויד שמאל לשמיים, שאיפה. נשיפה, אתם יכולים להישאר פה, או אתם יכולים לבוא איתי לביינד, ונביא את יד השמאלי אחורה, ויד ימין אחורה, ונחבר את הידיים. זה יראה ככה מאחורה. שלוש נשימות פה, לפתוח את הכתף טוב טוב. חיבוק אחורי לרגל ימין. שאיפה למרכז, ידיים למעלה. נשיפה, נוריד את יד שמאל מבפנים לרגל שמאל ויד ימין לשמיים. לקחת עוד שאיפה פה, לפתוח. נשיפה, נוריד את יד ימין מאחורי הגב, מאחורי הרגל ויד שמאל גם בה. לחבר את הידיים, לפתוח את החזה קדימה, להסתכל למעלה לשמיים. שאיפה למרכז, ידיים למעלה, גב ארוך. נשיפה, נוריד את הידיים, נקפוץ אחורה, לפלנק. נשיפה, צ'טורנגה. שאיפה, אפ דאג. נשיפה, דאון דאג. נרים את רגל ימין לשמיים, ונביא אותה בין הידיים. נוריד את העקב אחורי, וניכנס ל-Warrior 1. שאיפה לעלות עם הידיים, כמו שעשינו בברכות השמש בי. לוודא שהאגן קדימה, אם האגן לא מגיע קדימה בשבילכם, אז לעלות על אצבעות מאחורה, זה גם בסדר. יפה. לוודא שאתם חזקים בגב תחתון, להביא את הישבן קצת למטה. מרגיש את התנוחה יותר פה, בירך השמאלי למעלה. לא בגב תחתון. מפה נחבר את הידיים, יד ימין קדימה, יד שמאל מעליו, להיכנס לידיים של הנשר, של תנוחת הנשר. שאיפה לעלות עם הידיים, לפתוח את הכתפיים, נשיפה נביא את המרפקים לברך. שאיפה לעלות. נשיפה למטה. שאיפה. נשיפה. עוד שתיים. שאיפה. נשיפה. עוד פעם אחת, שאיפה, נשיפה. שאיפה לעלות, להוציא את הידיים מהחיבור, ידיים למעלה, שאיפה. נשיפה, נחבר את הידיים מאחורי הגב למטה, לפתוח את הלב קדימה. נשיפה, עוד קצת לעלות עם הלב לשמיים. נשיפה, נביא את החזה לירך ימין. ידיים הולכים מעבר לראש. ניכנס פה ל-Humble Warrior. ניקח כמה נשימות פה. שאיפה לעלות עם הידיים. שוב ל-Warrior 1, ונשיפה ניכנס ל-Warrior 2. לפתוח את הידיים. לקו הכתפיים, להיות רגועים בכתפיים, לוודא שהם לא ליד האוזניים, לוודא שהברך מעל העקב עדיין, לפעמים היא רוצה להיכנס פנימה אז לא לתת לה, ולהסתכל על האצבעות ימינה, לוודא שהגוף העליון עדיין נשאר במרכז ולא נופל קדימה או אחורה. תרגיש את העמוד שדרה ארוך ובאמצע במרכז. שאיפה פה. נשיפה. נכניס פה תנועה קצת. אז שאיפה פה ב-Warrior 2. ונשיפה. נעשה פה קרוס אובר. נביא את יד שמאל קדימה ויד ימין אחורה כזה. ונעבור כל הדרך למטה, להיכנס פה לקצת עבודה בשרירי הבטן.
שאיפה לווריור 2, נשיפה לעשות קרוסר פה. שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה. עוד 2. עוד 1. שאיפה, נחזור לווריור 2 ביחד. ונביא את יד ימין לרצפה מבפנים לרגל ימין, ניכנס לסייד אנגל פוז. נסתכל ליד שמאל בשמיים. 3 נשימות. מפה לאט לאט נתיישר עם רגל ימין וניכנס לתנוחת המשולש, טריקונאסנה, ישר לטריקונאסנה. להרגיש כאילו אתם בין שני קירות. כל הגוף בקו אחד. עוד נשימה פה. נוריד את שני ידיים לרצפה. שאיפה אחורה לפלנק. נשיפה, צ'טורנגה. שאיפה, אפ דוג. נשיפה, דאון דוג. וניכנס לצד שני. רגל שמאל לשמיים ובין הידיים. לרדת עם העקב אחורי, להרגיש יציבים, שאיפה לעלות עם הידיים לווריור אחד. לוודא שהאגן קדימה, גב חזק, ידיים למעלה, כתפיים רגועים. כמה נשימות פה. נביא את הידיים קדימה, יד שמאל קודם, יד ימין מעליו, וניכנס לתנוחת הנשר בידיים. לחבר את הידיים טוב טוב, שאיפה לעלות עם הידיים כמה שאפשר, להרגיש את התנוחה בכתפיים, איזה כיף. נשיפה, מרפקים לברך. שאיפה לעלות. נשיפה לרדת, נרגיש יציבים ברגליים, נלחוץ ברגליים. שאיפה. נשיפה. עוד 2. עוד 1. שאיפה לעלות. נוציא את הידיים מהחיבור, ידיים למעלה לווריור 1, שאיפה. נשיפה לרדת עם הידיים מאחורי הגב, לחבר. שאיפה לפתוח את החזה, קדימה לב פתוח לשמיים. נשיפה להביא את החזה לירך. בידיים מעבר לראש. נשום עמוק פה ב-Humble Warrior. שאיפה לעלות עם הידיים שוב ל-Warrior 1, ונפתוח ל-Warrior 2, נסתובב בצד ימין, ידיים בקו הכתפיים, אני אסתובב שאתם יכולים לראות אותי. ברך מעל העקב, זה ממש חשוב שהברך לא ייכנס פנימה. נשמור על הברך. כתפיים רגועים, בטן חזק, מרכז חזק. בטן חזקה. תסתכל לצד שמאל מעבר לאצבעות. 3 נשימות פה לפני שניכנס לתנועה שלנו. שאיפה. נשיפה אחת, להתכונן שאיפה, נשיפה להביא את יד ימין מעל הראש ולצד שמאל, יד שמאל הולך מעבר לבטן ולצד ימין. שאיפה לווריור 2, נשיפה, טוויסט, שאיפה, נשיפה, שאיפה. נשיפה. עוד 2. עוד 1. שאיפה לחזור לווריור 2. נשיפה לרדת לסייד אנגל. יד שמאל מבפנים לרגל שמאל, יד ימין לשמיים, להסתכל על היד.
שלוש נשימות פה בסייד אגו. ולאט לאט להתיישר ברגל השמאלי, להיכנס לתנוחת המשולש, טריקונאסנה. שוב, להרגיש שאתם בין שני הקירות, וכל הגוף ישר בין הקירות. לרדת עם הידיים לרגל שמאל, אחורה לפלנק, שאיפה, נשיפה צ'טורנגה, שאיפה אפ דוג, נשיפה דאון דוג. לקחת נשימה עמוקה פה וללכת או לקפוץ קדימה לידיים, שאיפה גב ארוך, נשיפה ראש לברכיים, forward fold. אתם חם עכשיו, אז תנסו באמת להתקרב עוד קצת. תרגישו את ההבדל בין הכיפוף קדימה שעשינו בהתחלה ועכשיו. שאיפה לעלות. ידיים ביחד, נשיפה ידיים ללב. שאיפה לעלות עם הידיים. נשיפה נרד ל-forward fold שוב. אבל ניקח את הבעונות שלנו, אם אתם רוצים להרגיש יותר יציבים, אפשר לפתוח את הרגליים קצת, או להישאר עם אותם ביחד. מה שמרגיש יותר נוח לכם, לקחת את הבעונות עם ה-P-Sign Fingers, עם האינדקס והאמצעי. שאיפה להסתכל קדימה, גב ארוך. נשיפה לפתוח את המרפקים הצדדיים, ולהביא את הראש לברכיים. ניכנס עוד קצת עמוק פה. שלוש נשימות. פה, או להסתכל קדימה ולהכניס את הידיים מתחת לרגליים, כל הדרך שהאצבעות ברגליים נוגעות במפרק של הידיים. שאיפה להסתכל קדימה, נשיפה לקפל תוך התנוחה. איזה כיף זה, עיסוי קצת בידיים. להוציא את הידיים, ללכת או לקפוץ אחורה לפלנק, צ'טורנגה, נשיפה, שאיפה אפ דוג, נשיפה דאון דוג, וללכת או לקפוץ לישיבה. איזה יופי. מפה נתיישר עם הרגליים שלנו, והם בפלקס חזק. הרגליים בכיוון הלחם, כל האצבעות, בקו אחד עם הברכיים, הידיים לצידי האגן. אפשר עם כף היד על הרצפה או על האצבעות. לעזור, להשתמש בידיים, לעזור לכם למצוא עוד אורך בעמוד שדרה, עוד קצת לפתוח את הלב קדימה, כתפיים אחורה. הכל עובד פה חוץ מהראש. דנדסנה, סטאף פוז. שלוש נשימות פה. רגליים בפלקס חזק. להשתמש בידיים, למצוא עוד אורך. שאיפה לעלות עם הידיים. נשיפה לבוא קדימה ל-forward fold על הרצפה, פאצ'ימוטנאסנה בסנסקריט. אתם יכולים או להחזיק איפשהו ברגליים, או באצבעות, או לקחת את הידיים ביחד אחרי הרגליים, מה שטוב לכם. חמש נשימות פה. להשתמש בנשימה שלכם לעזור לכם להיכנס עוד עמוק תוך התנוחה. כל שאיפה למצוא עוד אורך בעמוד שדרה, עוד קצת לב פתוח, כל נשיפה לרדת עוד חצי סנטימטר או סנטימטר מלא, מה שטוב לכם, מה שמרגיש טוב. תוודאו שאתם עדיין עושים פלקס ברגליים של רגליים אקטיביים. שאיפה לעלות עם הידיים. נשיפה, נרים את רגל ימין אלינו, ונעשה ביינד כמו שעשינו עם היוגי סקואט, שמחבקים את הרגל מאחורה.
אם זה היה קשה בשבילכם, אתם יכולים פשוט לבוא לרגל שמאל ולעשות forward fold לרגל אחד. שאיפה לעלות עם הידיים. נשיפה, נבוא קדימה כמה שאפשר, ואו אתם מחזיקים את הרגל, או אתם מחבקים את הרגל לימין מאחורה. להביא את הראש לברך, 5 נשימות. שאיפה לעלות. עם הידיים, נסתכל על הידיים. נשיפה להחליף רגליים. רגל שמאל היא כופת. רגל ימין קדימה, ישרה. שאיפה לעלות עם הידיים, גב ארוך. נשיפה לבוא קדימה ואו להחזיק את הרגל הימין, או לחבק מאחור האיטי, להיכנס לביינד. עדיין פלקס ברגל הישרה. ולהוריד את הראש לברך. 5 נשימות. עם הרגליים, ידיים על הרצפה, לקפוץ אחורה לצ'טורנגה, נשיפה, שאיפה, up dog, נשיפה, down dog. ללכת או לקפוץ לישיבה שוב, ניכנס לצמוחת הסירה, boat pose. לקחת את הירחיים שנייה, להרגיש יציבים על העצמות הישיבה שלכם ולא על הגב התחתון, ואז להוריד ידיים קדימה, ולראות כמה אתם יכולים להתיישר עם הרגליים עד שאתם מגלגלים על הגב התחתון. אנחנו לא רוצים את זה, אנחנו רוצים להרגיש שאנחנו עדיין יציבים על עצמות הישיבה. ניקח 5 נשימות פה. לפתוח את הלב, למצוא עוד אורך בגב, בעמוד שדרה, לא לקרוס. לעשות איקס עם הרגליים, להעלות את כל הגוף לשנייה על הידיים ולרדת, רק לשנייה. אם זה היה קשה, אז רק עם הישבן או רק עם הרגליים, נשחק עם זה. ניכנס שוב לתנוחת הסירה, ידיים קדימה, נשאר על העצמות הישיבה, 5 נשימות. לעשות איקס הפוכה ממה שעשיתם לפני, להרים את כל הגוף לשנייה ולרדת. נעשה עוד פעם אחרונה, רגליים למעלה, להישאר על עצמות ישיבה, ידיים קדימה, 5 נשימות, לראות אם אפשר להתיישר עוד קצת ברגליים, עוד קצת לאתגר את עצמכם. לעשות איקס עם הרגליים, להרים את כל הגוף לשנייה ונעבור אחורה לפלנק, נשיפה צ'טורנגה, שאיפה אפ דוג, נשיפה דאון דוג, ללכת או לקפוץ לישיבה שוב ונרד לגב שלנו. ונגלגל את הרגליים מעבר לראש, ניכנס לפלאו פוז. רגליים על ה-top of the foot, כמו בקוברה, כמו ב-up dog, לא על כף הרגל, אנחנו על הקדימה של הרגל. ללחוץ שם, אנחנו אקטיבים פה, למצוא את הגב הארוך. אתם יכולים להישאר עם ידיים על הגב התחתון או על הרצפה ולחבר את האצבעות. מה שמרגיש יותר נוח לכם. 5 נשימות פה. נביא את הידיים לגב תחתון כולנו ונרים רגל רגל להגיע לעמידת נר.
אם עמידת נר לא נוח לכם, אתם יכולים לא לעשות ולעשות גשר קטן או להישאר בפלאפות בתנוחה שעשינו לפני זה. תרגישו כאילו הרגליים נמשכים לשמיים, חזקים, חזקות, הרגליים ביחד, לכיוון השמיים, לראות איך הבטן מחזיק אתכם פה חזקים, לראות את הנשימה שלכם, להתרכז בפופיק או באזור הפופיק. נפתוח את הרגליים לפיסוק, רגל ימין אחורה, רגל שמאל קדימה. לא להזיז את הראש, פשוט לפתוח את הרגליים אחד קדימה, אחד אחורה. ולנסות שהרגל האחורי יכופף ואולי יגיע לרצפה. לעלות שוב לעמידת נר רגילה, shoulder stand, עמידת כפיים, ולהחליף רגליים ממה שעשיתם עכשיו. רגל אחד לכיוון הראש, רגל אחד לצד שני. לכופף ברגל האחורי ולעשות כמה שאפשר לאט לאט להביא את האצבעות לרצפה. ולחזור לעמידת נר. לרדת עם הידיים ולרדת עם האגן לרצפה, חוליה חוליה לאט לאט, להשתמש בשרירי הבטן. להגיע ל-90 מעלות. עם הגוף, גב על הרצפה, רגליים למעלה. ניקח 5 נשימות פה. לתת לסורקולציה לרדת מהרגליים למרכז של הגוף. אם יש לכם כאבות גב, כאבים גב, אז נשים את הידיים מתחת לישבן. נעשה קצת עבודה של הבטן, אם אתם בסדר, ידיים לצידי הרגליים. מה שנוח לכם. נוריד את הרגליים לרצפה, לא לגעת, אבל רק קצת מעל הרצפה, ושאיפה לעלות. נשיפה לרדת, שאיפה לעלות. נשיפה, שאיפה. עוד כמה כאלה. Do it. עוד 2. עוד 1. ולרדת עם הרגליים לרצפה. להיכנס לתנוחת הדג, ההפוך של עמידת נר, מה זה אומר הרגליים ישרות. נעלה על המרפקים שלנו לשנייה, ונרד עם הראש לרצפה. אנחנו רוצים שהכתר יגיע לרצפה, אז אם אתם רואים שהראש לא נוגע ברצפה, אז להעביר את האגן קצת קצת אחורה ותראו שהראש הולך לרצפה. ניקח 5 נשימות פה בתנוחת הדג, ההפוך של עמידת כתפיים. בעמידת כתפיים אנחנו סוגרים את האזור של הצוואר, ופה אנחנו פותחים אותו. אם זה נוח, אתם יכולים להוריד את הידיים מלמטה ולשים על הירכיים. אם אתם מרגישים יותר נוח עם הידיים על הרצפה, זה גם בסדר. לאט לאט לרדת עם הראש לרצפה, לעלות למעלה, לעשות איקס עם הרגליים לסוויניאסה האחרונה. אתם איתי אחורה לפלנק, שאיפה, נשיפה צ'טורנגה, שאיפה אפ דאב, נשיפה דאם דאב. נעלה יותר לקפוץ לישיבה, ונעשה את תנוחת הלוטוס פדמאסנה, תנוחה אחרונה בסדרה. ניקח רגל ימין אלינו, כמה קרוב לאגן, ואז להניח, לעשות פלקס עם הרגל, לשמור על הברך.
אתם יכולים לעשות חצי לוטוס, או להצטרף איתי ללוטוס מלא, אם זה בתרגול שלכם. לעשות פלקס בשני הרגליים לשמור על הברכיים. ידיים על הברכיים, ישרות, חזקות. לסגור עיניים, 5 נשימות פה. עיניים ולאט לאט להחליף צדדים, להביא את רגל שמאל קרוב לאגן כמה שאפשר, להניח, לעשות פלקס ברגל לשמור על הברך, להישאר בחצי לוטוס או להצטרף איתי ללוטוס מלא, שני הרגליים בפלקס לשמור על הברכיים, ידיים על הברכיים, פתוחים קדימה, פתוחות, חזה פתוח, כתפיים אחורה, 5 נשימות. אתם יכולים להחליט עכשיו איזה צעד היה יותר קל בשבילכם ונביא את הידיים לצידי האגן, ניכנס לאוטפלוטי. זה לוטוס, אבל גם להרים את הגוף ל10 רשימות. כן, זה קשה, נעשה את זה ביחד. אם זה באמת בלתי אפשרי, אז פשוט לשחק. לשחק, להרים את הרגליים, ברכיים, להרים את האגן, אולי לעלות לשנייה ולרדת, לעלות לשנייה ולרדת. או להחזיק ל10 נשימות איתי. ידיים לצידי האגן, לאט לאט לעלות, 10 נשימות. Last one, פעם אחרון. ולרדת. נפתוח את הרגליים וניכנס לשבאסנה ביחד. רגליים לאורך המזרון או קצת יותר. גב על הרצפה. לקחת את הכתפיים רחוק מהאוזניים ושוב להניח על הרצפה. לוודא שהראש ישר באמצע. ידיים לצידי האגן כלפי מעלה. לקחת את הסנטר שלכם ולהכניס קצת יותר קרוב לחזה, להרגיש את הצוואר עוד קצת ישר. ולנשום עמוק, כמו שעשינו בהתחלה, במדיטציה שלנו, לחזור לזה, לחשוב רק על הנשימה, מה אתם מרגישים בנשימה שלכם, איפה אתם מרגישים את זה. ואם אתם מרגישים שהראש הולך לעוד מקומות, שהחשיבות הולכים לעוד מקומות, פשוט להחזיר את זה לנשימה, זה בסדר, זה קורה לכולנו. זה העבודה של המדיטציה, למצוא את השקט במוח, להרגיש 100% בזמן הזה, בהווה, ולא בשום דבר אחר. לתת לגוף שלכם את הכמה שניות הזה, האלה, רק לרפות. לרפות את כל הגוף, כל השרירים, הנשימה שלכם, כל אזור שמרגיש תפוס. להשתמש בנשימה שלכם פה, ולנמס תוך הרצפה, תוך האדמה, תוך הקרקע. נהיה פה לעוד דקה. אני יודעת שזה יכול להרגיש קשה, לא לעשות כלום לדקה, אבל זה ממש טוב לגוף ולמוח. לתת את הזמן הזה. Thank you.
השרירים הקטנים בפרצוף שלכם. הכל רגוע. בוא ניקח ביחד עוד כמה נשימות הכי עמוקות שאפשר, למלא את כל הגוף כמו בלון ולהתרוקן את כל הגוף עד שאתם מרגישים את הבטן מגיע לעמוד שדרה. מתמלא בחמצן חדש. לאט לאט נסתובב עם כל הגוף לצד ימין, נביא את יד ימין מתחת לראש ככרית ויד שמאל על הלב. לקחת עוד כמה נשימות פה, להרגיש את הדופק שלכם, את הכוח של הלב שלכם. ולאט לאט, בלי להסתכל, רק להרגיש, להשתמש בידיים שלנו, לבוא למעלה לישיבה. איזה ישיבה שטוב לכם, גם לא חשוב לאיזה כיוון אתם יושבים או איך אתם יושבים. רק להרגיש את כל הסרקולציה חוזר שוב תוך כל הגוף, ולחזור לנשימה הרגילה שלכם. להרגיש תמות שדרה ארוך, שפיים אחורה, לב פתוח קדימה. נביא את הידיים ללב, לנמסטה, תודה רבה. נמסטה לכם שבאתם לתרגל איתי היום. נמסטה, תודה שבאתם, אני מקווה שאהבתם את השיעור. אם אתם אהבתם את השיעור שלי, בבקשה לעשות לייק, סאבסקרייב, קומנט, לכתוב מה שבא לכם למטה עם שאלות, או אם אהבתם את השיעור. תודה רבה, ביי.